איך אני אוהבת שמישהי פתאום למדה, יום למחרת היא מפרסמת שהיא עושה קורסים. בואו נדבר על זה, מה זה בכלל להוציא קורס, בנות. היום אני גוללת באינסטגרם, ברשתות החברתיות, אני רואה כל מישהי שלפני יום למדה, ורואים לפי העבודות שלה שהיא רק עכשיו התחילה, שעדיין אין את הניסיון הזה. אז להעביר קורס ולהעביר ידע של שנים, ומהניסיון חיים שלך, את צריכה שיהיה לך רזומה של כמה שנים. מעבר ללמד טכניקה, איך לסדר גבות, או להרים ריסים, או להרים גבות, או כל דבר אחר, את צריכה טכניקה איך להחזיק תלמידה בשיעור. את צריכה לדעת מה להגיד לה, את צריכה על מה לשים דגש ועל מה לא. מה עם ליווי והתמודדויות במצבים מורכבים? אם אין לך את הניסיון הזה, איך בדיוק תעניקי את זה לתלמידה שלך? מה שקורה שלתלמידות הספציפיות האלה לא חוזרות לקוחות, ויש המון טעויות שהן עושות, ואז הן מתייאשות מהעסק של עצמם, ופשוט סוגרות את העסק בטענה שאין להם לקוחות, אבל זה לא נכון. כשאני רואה את התלמידות שלי מחזיקות ומנהלות עסק מצליח ומשגשג, אין מאושרת ממני. אני יודעת שהבאתי להם את כל הכלים הדרושים להתמודד בשטח. וכן, יש להם ליווי צמוד לאורך כל הדרך, בלי אגו, ומטרה אחת, שהם יצליחו ממש כמוני. שלא תבינו לא נכון. יכולה להיות קוסמטיקאית מאוד מוכשרת, יש לה עבודות מדהימות, אבל עדיין בקטע של ללמד, היא צריכה לעבור תהליך בחיים. ואין שום סיכוי בעולם, ולא תוכלו לשכנע אותי שמישהי שלמדה לפני יומיים קורס, תוכל להוציא אותי המומחית הבאה בתחום. בעיניי מי שמוציאה קורס יום אחרי שהיא למדה, זה נטו כי יש לה מחשבה שהיא הולכת על הכסף הגדול, וזה טעות נוראית. כי היא תכשיר בנות, היא תיתן להם את הקורס במחיר מוזל, אבל היא לא תדע לתת להם את הכלים. והכלים האלה זה נקרא ניסיון שצוברים עם השנים. בעיניי, לפני שסוגרים קורס, צריך לשאול קודם כל כמה שנים הבן אדם נמצא בתחום. מה הידע שמעבר הוא יכול לתת לי? מה אני יכולה לקבל כלים להתמודד בשטח עם מצבים מורכבים? מסכימות איתי או לא? תגיבו לי בתגובות למטה ונדבר.